אופן הבטו שהתראו תשובה הוא שלא טוב לו מענייניו הפרטיים. זה קצת יותר מאוזן. הראשון, הוא מתאר אותו כמו אחד כזה שלא טוב לו שהוא בתוך הגוף. הוא מסכים להיות בגוף רק אם הוא יהיה צדיק יסוד עליו. אבל אם משהו הכי קטן מתפקשש לו, אז הוא שוברים את הכלים ולא משחקים. זה טיפוס כזה. הנוכחי, הוא מדבר על משהו יותר מאוזן. התראות התשובה הוא שלא טוב לו מענייניו הפרטיים בסור מרע ועשה טוב. זה כבר יותר דומה לתשובה אמיתית, כן? זה תשובה. לעשות חשבון נפש, להתחרט מה שלא טוב. אבל אצלו זה בדרך כאילו קורה משהו. זה מביא אותו להתפעלות גדולה ביותר. וזה גם כן סיבה נכונה, כי מצד הנשמה באמת, באמת, מצד הנשמה באמת אני יכול לנסור את העניינים ההופכים מאלוקות. ועל כן הוא מתעורר בהתעוררות גדולה ביותר. אבל אין זה בהרגש פנימי, הוא כותב ביידיש שזה לא הרגש פנימי, אלא הרגש של התפעלות. ועל כן ההתפעלות היא לא בהדרגה, כי היא בהתעוררות גדולה ביותר. שזה מצד הנשמה, וההתפעלות היא לא בהדרגה, כי היא הוא מאוד מאוד לא טוב לו, ואינו מוצא נוחם לנפשו כלל. עד כדי כך שהוא מגיע בערך לאותו מצב כמו הקודם, ואילו היה ביכולתו לצאת מן הגוף, היה חפץ בזה מאוד. אבל זאת הוא חפץ, זה הרי לא בידיו לצאת מהגוף, אבל זאת הוא חפץ להשליך הכל מנגד ולהיות מופשט מכל ענייני הגוף לגמרי. ורק בזה ימצא נוחם לנפשו. והיינו שברצון זה שנעשה אצלו בעת ההיא להשליך הכל, אז ברצון הזה הוא רוצה לעזוב את הכל, שבאמת הוא רק מדמה לבד. זה רק כוח המדמה, זה דמיון. שמדמה להשליך הכל מנגד, ובזה ימצא נוחם לנפשו. וכל זה הוא רק לשעתה. זה לזמן מסוים, וכאשר יוצא מההתעוררות הזאת, הוא בא לענייני הגוף, אינו נמצא בזה גם רושם מההתעוררות הקודמת. זה לא אמיתי, זה כאילו זה מצב רוח חולף. זה מאוד טוב, איך שזה נראה, זה נראה מאוד טוב. אז זה כמו, אתה יודע, מוכרים עוגות בקונדיטוריה. אז יש עוגה גדולה בכניסה, אבל היא מפלסטיק. היא נראית העוגה הכי טובה. מפלסטיק אפשר לעשות תמיד שזה יראה הכי טוב בעולם. עוגה אמיתית, לפעמים נשרפת קצת, לפעמים משהו מתקלקל. אם זה מפלסטיק, אז אין בעיה. אבל תנסה לנגוס בזה, תישאר עם פצעים בחניכיים. אוי ואבוי לך. זה פלסטיק. ככה זה קורה אצלו. זה מין אופוריה כזאת. יש אופוריה שמחה ויש אופוריה הפוכה. אבל הצד השווה שבהם, שזה מין מצב רוח כזה, כמו אחד שמוצא דרשן מהדרשות של רב שלום שבדרון, היו יוצאים ככה. ככה רב שבתאי יהודלביץ', שהיה דורש, היה מספר את הסיפור של אברהם אבינו בזמן העקדה, אז השורות הראשונות שהיו מולו, היו עושים ככה. איך שהיה מתאר את זה, ממש, היה לו כוח תיאור כזה. הלכו הביתה אחר כך, זה לא, הם לא השתנו, האנשים. נשאר אותו דבר, בפשט מעשה. זה עבודה של מקיף, זה עבודה של... זה קורה גם במקומות טובים, גם במצד הטוב. נגיד, בן אדם הולך לכותל, הוא הולך לאיזה מקום, איזה טיש, יש שמחה גדולה, וזה... הוא ממש, הוא חושב שיותר הוא כבר, הוא בחיים לא יכעס, בחיים לא יסתכל על מה שלא צריך. אחרי כמה ימים זה עובר, וזה הכל חוזר אותו דבר כמו שזה היה קודם. למה? כי זה היה אטמוספירה. אטמוספירה זה דבר שהוא משפיע, אבל בנקודת זמן מסוימת. אחר כך זה עובר, אז זה עובר. זה הטבע, וזה עדיין הוא לא עשה את, הוא מצידו לא עשה עבודה. עכשיו, למה זה באמת? למה יש דברים שעוברים ויש דברים שלא עוברים? אז אם מתבוננים היטב, רואים שאפשר כל חלקי האישיות משתתפים במשהו, אז הדבר הזה נשאר.
זה כמו סוכן ביטוח שמצליח לשכנע את הבעל והאישה זורקת אותו החוצה. או להפך, הוא מצליח לשכנע את האישה והבעל זורק אותו החוצה. הוא לא ימכור את הביטוח שלו. זה לא יעבוד. יש לנו חלקים שונים באישיות. יש חלק באישיות שהוא אוהב. הוא אוהב לחיות טוב, הוא אוהב לנוח, הוא אוהב תאים נענה, הוא אוהב, אל תיגעו במשיכה, כאילו, אל תיקחו לי את המנוחה שלי, את הזה שלי. לשכנע אותו, זה הכי חשוב. לא צריך לקחת לו את התא. להשאיר אותו עם התא, אבל לשכנע אותו שלא בשביל זה הוא נולד. כשזה מתבצע, זאת אומרת, זה נקרא בתהילים, איך כתוב בתהילים? אין שלום בעצמי, מה המשך? מפני חטאתי. אין שלום בעצמי מפני חטאתי. ובגלל שאין שלום בעצמי, אז אני ממשיך לחתום. כי כשיש מסביב לנקודה מסוימת שכל חלקי הנפש מתאחדים, אז זה נשאר תמיד. יכול להיות שזה נחלש, אבל זה נשאר. והכל החוכמה שהוא רוצה ללמד אותנו כאן, זה איך לחבר את הכל. זה קשור למה שדיברנו, עוד נחזור לזה, בלי נדר, כשמתפללים על חולה, מזכירים את שם האמא שלו. כי הנשמה אצל החולה רוצה לעזוב את הגוף. וכשמזכירים את השם של האמא בתפילה, אז מעוררים את הנשמה שהיא תראה בגוף, זאת אומרת, מגלים את המעלה של הגוף. ואם מגלים את המעלה של הגוף והנשמה תסתכל לכיוון הזה ותראה את המעלה הגדולה של הגוף, אז היא תרצה להישאר בגוף. ואז אפשר לרפא את החולה. אבל אם חלק ממנו לא רוצה ברפואה, אז אפשר להקל עליו, אבל הוא ילך. צריך בן אדם, כשאני אומר אני רוצה, אז זאת אומרת שכל כולי רוצה. אם אני רוצה רק על החצי, כמו שאומרים, זה לא, זה יכול למצוא חן בעיניי, אבל זה לא, אני לא באמת רוצה. כאילו, התשובה שהוא אומר פה, יש פה שתי דברים מפריעים עם אחד מהשני, הוא אומר, אז על זה הוא עושה תשובה. הוא לא יכול להסתדר בנשמה עם שתי דברים מפריעים, ועל זה הוא עושה תשובה. התשובה היא לחבר ביניהם. לא שני דברים מפריעים, הוא אומר דברים מפריעים שהם נגד ההלכה. על זה הוא מדבר, הוא לא מדבר על שניים מפריעים אחד מהשני. הוא מדבר על דברים שהם מפריעים נגד רצון השם. ואת זה הוא לא יכול לסבול בנשמה שלו, הכל נכון. אבל הוא לא הגיע לגוף. הוא מקשיב, הוא נותן רשות הדיבור רק לנשמה. הוא לא מגיע לגוף. יש עניין גדול לשתף את כל חלקי האישיות. להבין שאנחנו בגוף, וזה צורת הביטוי שלנו. כשאני אומר אני, זה כולל גם את הגוף. ואותו דבר, יש עניין לשתף את כל המשפחה. זה לא רק הגוף, זה את כל המשפחה, את החברים, לא בצורה של נודניק. נודניקים זה לא, זה לא, זה לא סיבה להצלחה, זה לא עובד. אבל לרצות ליישר קו, כמו שאומרים, לקחת את כל העסק קדימה. לא שאחד רץ קדימה ואחרים, חס ושלום, יורים לו מאחורה. ובאמת, באמיתת התשובה צריך להיות כן להשליך חייו מנגד. ודאי, איך כתוב שם, עד שיעיד עליו יודע את העלומות שלא ישוב לחסלה עוד, זה עבודה, זה כאילו צריך לעשות סוויץ' של לשנות את עצמו לגמרי, אבל לא בצורה כזאת. אך זהו כאשר התשובה היא מן הנפש הבאמית. אם הוא מצליח לעורר את הנפש הבאמית שלו בתשובה, הטבע שלה, היות שעל פי קבלה, השורש של הנפש הבאמית זה בעולם התור. בעולם התור זה עולם של קצוות, זה עולם של תחושות קיצוניות. אז כשהנפש הבאמית מתעוררת בתשובה, אז יש לה רצון למסירות נפש. יש לה רצון כאילו להשליך חייו מנגד. וכאשר הנפש הבאמית נעשה לו צר מענייניו, הוא רוצה להשליך הכל מנגד, הכוונה בזה על החומריות. הוא לא רוצה לוותר על הגשמיות לגמרי, אבל על החומריות, על השקיעה בחומר, מזה נקעה נפשו, ולא לא טוב לו עם זה. כי הנפש הבאמית, אין בו רצון לצאת לגמרי. לא לחיות,
הוא לא מסוגל. הנפש הבאמית אף פעם לא רוצה להפסיק לחיות. זה התפקיד שלו, זה לחיות את הגוף, להזרים את הדם. אז אפילו אם הוא אומר, די, נמאס לי, אם זה בא מצד הנפש הבאמית, אז זה תמיד, הוא רוצה לעשות שינוי כיוון. לא שהוא רוצה ליצור בריאה חדשה, מה שלא הייתה עד עכשיו. כאילו, הוא רוצה לראות את עצמו בלי גוף. זה לא נכון. זה יכול להיות כן מצד הנפש האלוקית, אבל זה חיסרון גדול. כי הנפש האלוקית תרגיש ככה לא טוב, ותרצה לברוח, אבל זה הפך הכוונה של השם יתברך. ועל כן, כי טבעו בבחינת ירידה, הטבע שלו זה להתחבר לגוף. על כן, מה שהנפש הבאמית חפץ להשליך הכל מנגד, הוא לצאת ולהשליך החומריות שלו. נו, איך היה זה... היה פעם, היה בלובביץ', היה פיישדר בלגולה, שמעת את השם הזה? לא שמעת אף פעם, בבלגיה לא שמעת משבתאי. היו כמה עגלונים כאלה בהיסטוריה של חב"ד, היה הירשלדר בלגולה, היה עגלון של אדמו"ר הזקן. היה פיישדר בלגולה, היה עגלון בשנים האחרונות, לפני שברחו לרוסטוב, היה עגלון שם. אז הוא פעם נכנס לרבי ואמר, רבי... לאיזה רבי? לרשב? לפני שברחו לרוסטוב, זה היה הרשב. הרבי, נמאס לי כל היום לראות מול העיניים שלי את הסוס. אני לא יכול יותר, אני פשוט לא יכול יותר. טוב, מה רבי ענה לו אני לא יודע, אבל הוא מכר את הסוס, הלך להיות שמש בבית כנסת. והוא היה, אותו תיארו תמיד כאחד, הכי פשוט, כמו שאומרים. שרצו להגיד שאפילו הוא מבין משהו, אז היו אומרים עליו. אפילו את השם שלו בלשון הקודש אף אחד לא ידע. קראו לו פיישה, מה זה, איזה שם זה, זה כאילו... אף אחד לא יודע באיזה שפה זה אפילו, אין שם כזה. כנראה זה איזה שיבוש ילדות, שהוא לא ידע להגיד את השם שלו כמו שצריך, וזה נדבק לו לכל החיים. הוא היה בן אדם הכי פשוט שיכול להיות. אבל באיזשהו מקום הוא תפס, וזה לא היה מקיף, זה לא היה מצב רוח כזה שעובר אחר כך. כי הוא עזב את הפרנסה שלו, והיה לו פרנסה. אבל הוא כל כך הרגיש שהוא לא יכול, אז מה הוא השליך? הוא לא אמר, אני לא יכול לחיות יותר. הוא אמר, אני לא יכול יותר כל היום לראות את הסוס. אחרי ככלו את הכל, מה הוא רואה כל היום? את הסוס. מה זה אני לא יכול, זה לא בשבילי. אז זה יכול לקרוא לכל יהודי, שאם הוא חוזר בתשובה בצורה כזאת, שהנפש הבאמית מרגישה את זה, אז הוא רוצה לזרוק את החומר, הוא לא רוצה לזרוק את הפרנסה, הוא לא רוצה לזרוק את האחריות על המשפחה, אבל את השקיעה בחומר, השקיעה בחומר זה משהו, זה כאילו, לא צריך לדבר על זה, אנחנו כולנו יודעים מה שזה. בדרך כלל בולמים אותו מזה. בדרך כלל בולמים אותו מזה. מי? כשאדם חוזר בתשובה ורוצה לזרוק הכל, לא, הוא מדבר על זה דווקא. לא, תעצור. לא, ודאי. הוא לא זורק את הפרנסה, הוא לא זורק את זה. לא, לא, לא. זהו, אתה צודק. על הפרנסה, אז באמת כולם אמרו, תישאר בעבודה. אבל השקיעה בחומר, השקיעה בחומר זה, תחשוב, שני אנשים הולכים לבנות בית. אחד הולך לבנות את הבית הכי נוח, ואחד הולך לבנות את הבית שהכי דוקר לשכנים בעיניים. לשקוע בחומר זה משהו... משהו שמפרק את הבן אדם, ואם בן אדם מרגיש שהוא שקוע בחומר, אז הוא רוצה לזרוק את זה, וזה בסדר גמור. אבל זה עדיין לא כל חלקי האישיות ביחד. אבל כשהנפש האלוקית חפץ להשליך הכל מנגד, פה הסכנה היא גדולה. הנפש האלוקית שרוצה להשליך הכל מנגד, אין זה עניין אמיתי. כי הוא נראה לו שהוא רוצה לעזוב את הגוף, לעזוב את הכל, זה סכנה גדולה, זה בלוף. גם הנפש האלוקית יכולה להיכנס למדמה. למדמה של שקר. למה זה לא עניין? ואולי יש לו עניין כזה, ופשוט זה לא טוב. סתם זה לא טוב. זה לא טוב לעזוב את הגוף. זה לא טוב ל... לעזוב את הגוף. לא כאילו, יכול להיות שלא מדומיין. יכול להיות שהוא באמת רוצה, אבל זה לא טוב. לא, זה לא טוב, זה נגד רצון השם. זה מילא, זה דמיון. לעזוב את הגוף... שזה נכון, זה הדמיון. מה? זה שזה נכון, זה דמיון. כן, כן, כן. זה לא, זה... הוא מרגיש ככה, אבל הוא מרגיש, כאילו הוא מרגיש שהוא צדיק. זה בלוף. כי באמת הוא רוצה לצאת מן הגוף.
רק שאינו יכול. ועל כן הוא בא ברצון להשליך הכל. ממילא גם אם הוא רוצה להשליך הכל, אפילו אם הוא רוצה להשליך רק את החומריות, אם זה בא מצד הנשמה, אז זה מסוכן. זה צריך לעצור את זה מיד, כי יכול להיות שיש כאן איזה דבר לא בריא. איך אפשר לזאת? יכול להיות שבתכלס... תלוי מאיפה זה מגיע. התחושות של הנשמה הן בדרך כלל מכוונות למקום גבוה. התחושות של הנפש הבאמית, אפילו כשהן טובות, אז הן בדרך כלל מכוונות למאס את הנמוך. אז אם זה בא מזה שהוא ממאס את הנמוך, אז זה בסדר, זה לא נורא כל כך. אבל אם הוא כל כך רוצה את הגבוה, שהוא רוצה פתאום לזרוק את הכל, מה זה קשור? כאילו, יש לך את הגבוה, תתפלל, תלמד, תתעסק גם בעניינים האלה, כי צריך. פתאום הוא רוצה, סימן שיש כאן משהו לא בריא, בעצם הוא רוצה לברוח מהגוף. רק הוא לא יכול להגיד את זה, והוא לא יכול, הוא מפחד לחשוב על זה. אז הוא רוצה לזרוק את הכל. אבל זה לא נכון. אבל אין בזה הגבלה, אה? עדיין לא הבנתי את ההתחלה של האופן הבית. משהו אני תקוע עם זה עדיין, ואני לא... ההתחלה של האופן הבית, שזה מתחיל מחשבון הנפש. אבל לא טוב לו בענייניו הפרטיים בסור מרע, בענייניו הפרטיים, לא כמו הקודם. הקודם לא עשה חשבון הנפש. הקודם רק... הקודם יכול להיות שזה בא מחמת קינת סופרים או משהו כזה. הוא רואה שלאחרים הולך, הם מתפללים. רגוע, לא מסתכלים על השעון, לא בורחים, לא עלינו, זה לא תפילת הדרך. והוא פתאום, הוא כזה, אין לו זמן, אין לו זה, יאללה. לא טוב לי, אני לא רוצה. לא, חיים כאלה, למה לי חיים? באופן השני, זה לא הולך ככה, הוא לא מסתכל על אחרים, הוא לא זה, הוא מסתכל על עצמו. הוא שואל את עצמו כמה שאלות. אבל למה זה מביא אותו להתפעלות גדולה? למה? כי הוא לא עושה את זה נכון. זו שאלה במקום. הוא לא עושה את זה נכון. יש הקדמה שהיא כתובה בתנ״ך, בקהלת. כתוב, כי האלוקים בשמיים ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. בדרך כלל מסבירים דבריך דיבוריך. אבל... דבריך זה לא רק דיבורים, זה גם פרטים, פרטים, הרבה פרטים, יש הרבה דברים לעשות. אז אם בן אדם מתחיל כל חשבון נפש, הלשון בתניא זה להתבונן בגדולת השם אשר חטא לו. זה הלשון. לא מתחילים עם החטא. חטאתי, מי אומר שזה חטא? מה קרה? אמרו לי, לא עשיתי כן, בסדר, אבא שלי, אני אסתדר איתו. אבל אם בהתחלה היהודי מתחיל... עם אלוקים בשמיים ואתה על הארץ. זה התחלה, זה לא בדיוק אלוקים בכל מקום. ואנחנו גם היינו פעם בשמיים, אבל זה סמלי, זה אמירה כזאת של כותרת. אלוקים בשמיים ואתה על הארץ, זה כמו שאומרים, אין ארוך לך ואין זולתך, אפס בלתך ומי דומה לך. זה המושג של אלוקים בשמיים, נכון? זה העניין, כאילו, לא שאתה לא פה, אבל אין ארוך לך. וכשמתבוננים בזה, אז דבריך מעטים, אז הבן אדם צריך לדעת שהוא בריאה קטנה, הוא שפלה, מעוטת דעת, עומדת מול תמים דעות. כתוב הלכות יסודי התורה, הבן אדם לא מסתכל, הוא לא מסתכל שיש לו את זה לעשות ואת זה לעשות ואת זה, עוד לא יודע, עוד לא למד תורים בית יוסף ולא נהיה צדיק גמור ולא עשה זה ולא עשה זה. הוא מתחיל להסתכל בקטנה, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך, איך אמר החפץ חיים, ואתה ישראל, מה השם דורש ממני עכשיו? אם הוא מתחיל להסתכל מה השם דורש ממני עכשיו, הדרישות של עצמו, הדרישות מעצמו, הן דרישות של פנימי, לא של מקיף. הוא לא דורש מעצמו שלמות. הוא לא מבקשי השלמות. הוא דורש מעצמו את הדברים שיהודי צריך לעשות, ויש הגיע הזמן עכשיו לעשות אותם. ועם גישה כזאת, ויש לו את האחריות, הוא יודע שהאחריות על כל העולמות הן בידיים שלו, הוא יכול להכריע את כל העולם לכף זכות, הוא יכול להכריע את כל העולם לכף חובה. יש לו אחריות על הכוחות של הנשמה שלו, הוא יכול לעלות מהגלות, מהקליפות, הוא יכול לעלות המון כוחות, הוא יכול גם חס ושלום להוריד. יש תורה מעניינת, בלקוטי מהר"ן כתוב בתורה י"ז, בחלק הראשון, כתוב שאפילו אם גוי גוזר על יהודי שלא יעשה מצווה, והיהודי בעל כוחו לא עשה את המצווה, בעל כוחו היה סכנה. אבל האנרגיה שהוא לא השקיע במצווה, הוא היה אמור להשקיע במצווה, בינתיים היא נפלה לקליפות, עד כדי כך.
אפילו שזה לא באשמתו, הוא לא יבואו איתו בחשבון עם הדבר הזה. אבל על כל פנים, יהודי הוא לא... כשיש גזרה על ישראל, אז יש גזרה על כל העולמות. יש גזרה על נשמות ועל ניצוצות ועל... זה לא בחלל ריק. עכשיו, אם בן אדם עושה חשבון כזה, הוא אומר, אני כאילו שלוחו של אדם כמותו, אני שליח של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אבל הוא הפקיד אותי על גזרה אנושית מאוד מאוד פשוטה. הוא לא הפקיד אותי באופן ישיר על כל העולמות. אני לא צריך לכאוב את גלות השכינה בשלמות. אני צריך לכאוב שאני לא אהיה מזה אלה שמעכבים את גאולת השכינה. ואיך זה? שאני לא אדבר באמצע קדיש. שאני אלך למקווה בבוקר, אני לא יודע, כל מיני דברים פשוטים כאלה. אם הוא מתחיל ככה, אז החשבון שלו, חשבון של פנימי, הוא יודע שאת זה הוא יכול לתקן, זה גבולות הגזרה שלו, ואם הוא יתקן את זה, אז יפתחו לו עוד פתחים, והוא יתקן עוד דברים. אחד שהוא מקיף, אז הוא לא מתחיל עם אלוקים בשמיים ואתה על הארץ, הוא בשמיים. הוא כאילו, הכל מתערבב אצלו. ואז, אם משהו לא בסדר, אז העולם נחרב, ומי יודע מה קרה, הוא בכלל לא לוקח את זה לפן הפרקטי. אין שם פרקטיות, יש שם הכל אובססיה. וזה לא יכול להיות אמת, זה גם לא יכול... זה לשעתו, זה עושה רעש גדול, ואחר כך כשזה חולף ועובר, אז לא נשאר מזה כלום. איך כתוב, יש מכתב מהאדמו"ר הריי"צ, מהבן שלו. הוא כותב שמנסים להשיג תנור עם, איך קוראים לזה? עם ערימת קש. להשיג תנור עם ערימת קש, זאת אומרת, זה דולק הרבה יותר, זה נדלק הרבה יותר מהר מאשר העצים. אבל כעבור 5 דקות נשאר חושך וקר בדיוק כמו שהיה. אז הוא כותב על משהו מעין זה, משהו כזה, שכאילו... להבה גדולה, אבל איפה כל ההתרגשויות האלה? איפה כל ה... מצד החוסר עבודה, הרצון שלו, אני מדבר על בן אדם שרצה להספיק את השעה, עשה דברים שהם במקיף, דברים גדולים, ולא נשאר מזה כלום. נכון. אז זה מצד שהוא לא עשה עבודה? זה מצד שהוא לא עשה עבודה, הוא לא בבחינת איזה הוא חכם המכיר את מקומו. אתה מבין, עכשיו שאתה חייל, יוצא למילואים, נותנים לך, שמים אותך ליד, אתה מכיר את דודה ברטה. דודה ברטה זה טלסקופ. שמים אותך באיזה מוצב, שמים אותך, אומרים לך, אתה יודע מה, מ8 בערב עד 2 בלילה, אתה עם העיניים בתוך דודה ברטה. אם יש שם איזו תנועה לא בדיוק, מה אתה יכול לראות לאור ירח דרגות על הכתף, במרחק של 3 קילומטר. זה טלסקופ. אם אתה תראה משהו לא לגמרי, תדווח, תתקשר, תגיד, תשים לב. אז החייל הזה יודע, אני מופקד על הגזרה הזאת, ומה יהיה עם גזרה אחרת? שימו שם תבל אחר, זה נגיע לי. אבל אם בן אדם מתחיל להיות פתאום הרמטכ"ל, אז יכול להיות שמתחת לאף שלו תתארגן איזה חוליה, והוא לא ידווח, והוא לא יגיד, ואפשר לעצור אותם, והוא לא עצר אותם, כי בינתיים הוא הרמטכ"ל. רב שלום שבדרון סיפר פעם, הוא סיפר על יהודי שלא ניחן בהרבה שכל, הוא היה עומד בכניסה הראשית לירושלים והיה מכוון את התנועה. ובעצם הרמזור כיוון את התנועה, אבל הוא דמיין שהוא מכוון את התנועה. הוא עבד בשיתוף עם הרמזור. יום אחד קרה לו משהו ברגליים, לקחו אותו לבית חולים, הוא שכב בבית חולים ונאנח. מי מכוון את התנועה בכניסה לירושלים? הוא כל כך דאג לעם ישראל, הוא נאנח. טוב, אז הוא חידד את זה כבר הכי הרבה. הוא חידד את זה לרמה של טיפשות. אבל יש גם פן כזה אצל כל אחד בנפש, שבמקום לעשות את העבודה שלו טוב, אז הוא כל... אפילו, אתה יודע מה, לפעמים זה מחלה אמריקאית. רבנים שנותנים דרשות, הם אוהבים לתת הרצאות על המצב של העולם, ועל, אתה מכיר את זה? כל מיני דברים. תכלס בשטח, לדבר על מה שלנו כואב, מה שקורה אצלנו, כן? שלא יאכלו אחד לשני את האף, ושלא יאכלו לבלות או טרפות. על זה הם שוכחים לדבר. אז אותו, זה כל אחד מבין שזה משהו עקום. כן?
אותו דבר יש ב, ב, בתוך הנפש עצמה. אם בן אדם, כאילו, הוא יודע, אלוקים בשמיים, אלוקים בשמיים, ואתה על הארץ, ודבריך מעטים, ואתה מופקד על איזה גזרה, ואתה צריך לעשות בנאמנות את מה שהוטל עליך. איך כתוב שם בבן סירה, במופלא ממך אל תדרוש, מחוסר ממך אל תחקור, מה שהורשית התבונן. אז יש את הפן הזה גם מבחינת מעשים, מבחינת המעשים, לא רק מבחינה של פילוסופיה. ואם בן אדם עובד ככה, אז מה שאכפת לו, אכפת לו, מה שלא אכפת לו, לא אכפת לו. הוא יודע שיש דברים שכרגע לא שייכים אליו. זה קצת... זה לא מגלה לפי התחושה הפנימית שלו, שפה הוא צריך כאילו... זה? לדעת מה הוא יכול להכיל. הוא רוצה לפי התחושה שלו, או שהוא צריך הדרכה לדבר הזה כדי שלא... יכול להיות שלפעמים צריך הדרכה, אבל לא זה העיקר. העיקר הוא שאם באמת הוא רוצה לעשות את רצון השם, העיקר זה הרצון. השורש של הדבר, למה יש אחד כזה שהוא מתמקד במה שהוא צריך, ויש אחד כזה שאוהב לטייל בשחקים, לשייט בעולמות, זה בגלל שהראשון אכפת לו מה שהם רוצה, והשני באיזשהו מקום אכפת לו להיות מישהו. מה זה מישהו? מישהו עם... להיות מישהו, כן, להיות מישהו. להיות מישהו, להיות ש... כשיבוא משיח יגידו שהוא גאל את ישראל. יגידו עליו, הנה זה הביא את משיח. ויש אחד שאכפת לו לעשות מה שהטילו עליו, לא בגלל שהוא רוצה לדפוק את הכרטיס ולצאת ידי חובה, לא בגלל זה, אלא בגלל שהוא רציני, והוא מבין שאם אמרו לו לעשות את זה, אז בשבילו זה הדבר הכי חשוב. זה אובייקטיבית הכי חשוב, לא זה הכי חשוב לי. אז הבן אדם האמיתי הוא בן אדם שהוא יודע את, את הסוד של, של גבולות הגזרה, של, של המעשיות, של הפרקטיות. הבן אדם שהוא לא אמיתי, אז הוא בדרך כלל הולך להיות מקיף. הוא הולך ל... מה? טוב, אני לא יודע מאיפה לראות את השאלה, אבל אני אשאל את השאלה אחת, כנראה היא מתבזרת לכמה שאלות. כל תורת החסידס, אם נדבר על זה ככה בפשטות, גם הספרים האלה והספרים האלה, כולם מכניסים אווירה של מטאור. של? של מטאורים, של... להכניס את האווירה צריך. רגע, אבל זה עושה קצת עבודה קשה, כי היה עדיף ללמוד שכון ארוך. לא, לא, זה לא נכון. עם נושא כלים, ואז אני אעשה מה שצריך. אני אגיד לך, אני אתן לך דוגמה. אבל אי אפשר להעיף אותי ללא יודע איפה, ואז עכשיו תעשה מה שצריך. אני אתן לך דוגמה, אתה לא צודק, אני אגיד לך למה. זה חלק ראשון מהשאלה. מה? עוד שאלה. אוקיי, בסדר, אני... אני אתן לך דוגמה פשוטה, תחשוב יהודי פשוט. הוא לומד כל יום בין מנחה לערבית, ילקוט יוסף ופלא יועץ. זה גבולות הגזרה שלו, ועם זה הוא חי וזה... אבל אם הוא לא מדי פעם, ילך נגיד ליל שבת לכותל, או לראות איזה בסוכות, ללכת לאיזה סוכה של צדיק, או שיסע פעם לקבר של צדיק או משהו, לאט לאט עם שני הספרים האלה, הוא כל פעם יתייבש ויתייבש ויתייבש, בסוף הוא לא יפתח אותם. זה מציאות. בשביל זה יש חגים, בשביל זה יש פורים, בשביל זה יש... אווירה צריך לספק. לא מספיק אוויר, צריך גם אווירה. והאווירה הזאת צריך לחזק את המעקיף בנפש. ועם הרצון לעשות את רצון השם, בן אדם צריך להגיד לעצמו, אוקיי, קיבלתי כוחות, אני יכול לפתוח שם את הדלת. פתוחה. היא פתוחה? כן. כן, נכון. לא, חיבינו את המזגן משהו. מה זה? חיבינו את המזגן, היה אוויר, חיבינו את המזגן. המזגן נותן אוויר, המזגן רק... זה אוויר, מניפולציה, עכשיו יהיה אוויר. תודה רבה. אני רוצה להגיד שהמזגן בורא אוויר. על כל פנים, אז זה ברור שהוא צריך את שניהם. כל מה שלומדים זה טוב בשביל לדעת שהפה ועכשיו זה לא הכל. הרי בפסוק שאמרנו יש את האלוקים, האלוקים בשמיים, לא רק את האתה על הארץ. ההתחלה של הפסוק זה מהאלוקים בשמיים. ההתחלה של כל העבודה זה להתבונן בגדולת השם שאין ארוך לך ושהכל אין ואפס לגבי הקדוש ברוך הוא. אבל אני הקטן, אני צריך להיות פה ולעשות מה שציוו אותי.
זה לא קשור. אם בן אדם כן, שוכח... כן, אבל עדיין אמרת מקודם, עדיין אמרת מקודם שיהודי פה בעולם, אז הוא צריך לדעת שאם הוא עושה טוב, אז כל הנשאר, כל ה... הכל נכון, הדרך... אני צריך לדעת... זאת אומרת, רק הידיעה הזאת שכל העולמות זזים בעקבותך לכאן או לכאן, אז זה, אני חושב, אובם, אני חושב שזה ייתן לה... אני לא חושב. אני, לא, אני לא חושב כי אני לא יודע. אבל רואים... אם נגיד שליח עכשיו הלך ל... לא יודע איפה, למקום שכוח. אם נגיד לו, תקשיב, תעשה את ה-10 סנטים שלך, סביר להניח שהוא יישאר ב-10 סנטים שלו, ואם יגידו לו, אתה מזיז את כל העולמות ואתה מקרב משיח ויעיפו אותו, עדיין אני חושב שזה יכול לא לסתור את הרצון הפנימי, שהוא מקיים את רצון השם. יש פה איזה משהו שעשית שתי עניינים ואני לא מבין למה אי אפשר לחבר אותם. הקדוש ברוך הוא יכול... לתקן את העולמות בלעדינו. פיקס, ברור. הוא רוצה שאנחנו נזכה שדרכנו זה יגיע. אבל איך? לא על ידי זה שאנחנו נשדרג את עצמנו כמתקני עולמות. כי אז העולמות לא יתוקנו. אלא על ידי זה שאנחנו נהיה מופקדים על הגזרה שלנו ונעשה מה שאנחנו רוצים, אז הוא מספר לנו שעל ידי זה אנחנו מתקנים את העולמות. אנחנו לא באמת מתקנים את העולמות. יש לנו ידע מה מקולקל שם, ומה, אתה יכול לתקן מכשיר שאתה לא מכיר אותו. זה לא נקרא שאתה מתקן. הקדוש ברוך הוא החליט שהתיקון יגיע אם אתה תעשה כך וכך. אז זה נותן לך חיות, זה נותן לך אחריות. אז, אבל התיקון צריך אבל להיות... אז אני לא מבין למה, נגיד הרבה במאמרים, אומר שקבלת עול מגיעה עד העצמות, וזה נחת לבורא, ולא... זה הרי כל המילים האלה זה דברים שנותנים לך את כל ה... זה נותן לך ערך למה שאתה עושה, לפי מה שאתה אומר. עזוב, זה לא... לא שאין ערך למה שאני עושה, אבל זה לא הערך שלי, זה הערך שהשם נתן. למה יש צורך לספר על כל זה אז? אם אני לא אמור לדעת לך מה קורה שם. אתה מחלק לשניים, אז אתה טועה. יש כאן שלוש. זה לך תמיד. כל דבר מתחלק לשלוש. ידעת שזו שאלה שמתפזרת. ולימדו אותנו בגיל 18, 17.5, שכל דבר מתחלק לשלוש. כשמחלקים דברים לשניים, תמיד מתבלבלים. יש מצב שבן אדם לא מחשיב את מה שהוא עושה. יש לפעמים שבן אדם מחשיב את מה שהוא עושה, כי זה חשוב לי. בדיוק, היום ישבתי ברמת השרון. וקראנו את הסיפור של הבנים שהתחלפו. וגם על זה מבוססת ההלכה שם. והחכם אומר, מה המלך צריך אותי? איך יכול להיות שהמלך שלך אחר? חכם ותם או בן מלך? לא הבנים שהתחלפו, חכם ותם. אני טעיתי. פה הוא מדבר על הבנים שהתחלפו, זה לא אותה הלכה. אז שם החכם אומר, איך יכול להיות שהמלך שלח אחריו? מה הוא צריך אותי? חסר לו חכמים? על מה מבוסס החשיבה הזאת? החשיבה הזאת מבוססת שאף אחד לא עושה משהו שהוא לא מרוויח מזה. אולי המלך שלח אחריך לטובתך בכלל. מי אומר שהוא שלח כי הוא מרוויח מזה? מי קבע? מאיפה היסוד הזה? היסוד שלך מוטה. אבל החכם שיושב כנגדו הוא גם באותו משבצת. כאילו, המובן מאליו שכולם עושים את רק מה שמשתלם. עכשיו, אם בן אדם נמצא במקום הזה, הוא נמצא, וכולנו נמצאים בתחילת העבודה, הדת הדנף שכולם נמצאים במקום, שהדבר הוא חשוב, והדבר חשוב לי, זה עוד היינו אח. אם הוא לא חשוב לי, אז הוא לא חשוב. לא שהוא לא חשוב אובייקטיבית, אבל האובייקטיביות לא מעניין אותנו. אם הוא חשוב לי, אז הוא חשוב. ואם אומרים לי שלעשות רצון השם, קבלת עול מלכות שמיים, ועושה נחת רוח לשם יתברך בעצמו, אז זה חשוב, אז אני מיד מתרגם את זה שזה חשוב לי, וזה טוב לי, ואני רוצה להזדהות עם זה. ואז אני מגיע להיות כזה טיפוס שכאילו באופוריה והוא בעננים, ואחרי זה הוא רואה חביתה, הוא לא יכול להתאפק. עכשיו, לעומת זאת, אם הבן אדם... הוא פטור רק מהבסיס הלא נכון הזה. קודם כל, מה שחשוב באמת ומה שחשוב לי, ישנה עולמות. קודם כל. זה כתוב בפסוק שהאלוקים בשמיים, ואתה על הארץ, על כן היו דבריך מעטים. העומק של הפסוק, עומק הפשט, לא עומק על פי, לא יודע מה. עומק הפשט זה שזה נכון, יש דברים שחשובים לך,
ואתה היצור הכי חכם בכדור הארץ, זה גם ספק גדול. בעלי חיים עושים פחות שטיות מבני אדם, אבל זה עוד סיפור. אתה היצור הכי חכם בכדור הארץ, ואתה הכל טוב וזה, אבל זה מה שחשוב לך. איך אמר בעל התניא לאותו חסיד, אתה אומר רק מה שאתה צריך, אבל אתה לא אומר בשביל מה צריך אותך. אתה זוכר את הסיפור, רב זמין מביא את הסיפור הזה. הוא אמר, אני צריך לכל הפחות, לא אכפת לי שאני אשאר אני ואביון, אבל לשלם את החובות ולמלא את ההתחייבויות שהבטחתי, זה אני חייב. אז הוא אמר לו, אתה אומר רק מה שאתה צריך, ואתה לא אומר בשביל מה צריך אותך. אז הוא הלך, ישב בבית כנסת, למד תורה. אחרי כמה ימים הוא קרא לו, ואמר לו, לפי הנוסח שמופיע אצל הרב זווין, הוא אמר לו, שעכשיו שאתה יודע בשביל מה צריך אותך, עכשיו אתה שם ייתן לך מה שאתה צריך. וככה זה מופיע אצלו, יש לזה עוד נוסחאות, לא משנה, אבל על כל פנים, ההפרדה בין מה שטוב לי למה שטוב בעצם, ההפרדה הזאת יוצרת את כל ההבדל. אם בן אדם מזהה את שני הדברים האלה, אז הוא יכול ללמוד את כל החסידות ואת כל המאמרים ואת הכל, והוא יוצר מין בועה נפוחה, בלון שאף הכי גבוה בעיר, ויש עליו את כל הפרסומות ואת כל העניינים, אבל סיכה קטנה מפוצצת אותו. האם בן אדם נסגר על זה שזה טוב כי זה רצון השם? זה, אז זה כמו שהוא נוטע עץ, והעץ נותן שורשים באדמה, כי ימי העץ ימי עמי, כי האדם עץ השדה. האדם צריך להיות נטוע, איך כתוב בפרקי אבות, ענפיו מועטים ושורשיו מרובים, כי הענפים זה ההתפשטות, זה לאן שהוא רוצה להגיע, ככה. השורשים זה האמת. אם השורשים מחוברים למקום באמת, אז הם יכולים להכיל את כל כולו, ואם בחורף קר לו ואין לו שמש, אז הוא מוריד את העלים, הוא מחכה שהשמש תחזור והעלים יחזרו. הוא לא מת בגלל זה. זה ברור, זה הבדל עצום. אני רוצה עדיין לשאול, היה פה אתמול, אני רוצה לשאול דוגמה. אני שואל דוגמה על מישהו, אני יכול לשאול את זה גם על עצמי, אבל פה זה ככה יותר מחדד. היה איזה יהודי אתמול, הגיע הסעודה השלישית, תחילת דרך, בוא נקרא לו. הוא קלט שיש אופציה כזאת, המתפלל על חברו נענה תחילה. הוא גם מבין את הסיטואציה הזאת. הוא התפלל על מישהו וזה עזר. עוד לפני שזה עזר לו. והוא דלוק. יצא מזה דלוק, סיפר את זה פה בסעודה השלישית. וכאילו להגיד לו, אהבת על עצמך, למה להרוס לו? אל תגיד לו כלום, לא, אל תהרוס לו. חכה. אבל הוא גם בסוף יאכל את החביתה. נכון, שהוא יאכל, שיהיה לו לבריאות, העיקר שזה יהיה כשר. אבל יגיע יום, אתה לא בטוח, אוקיי. לא, יאכל את החביתה הכשרה, נו, אבל... אוקיי, אבל יגיע יום... אתה דיברת על החביתה הכשרה גם מקודם, נכון? יגיע יום, חכה, הקדוש ברוך הוא הרי דואג לכולם. יגיע יום שההתלהבות שלו תפסיק, ואז... אז הוא יבוא לשאול, וכשיבוא לשאול, זה כמו אחד שבא עם כלי. השאלה זה כלי, ואז אתה יכול לתת לו מה שצריך, אז אתה יכול לפתור לו את החלום. אם הוא עדיין בתוך החלום... אבל זה חלום, אין פה טיפת אמת, אני רוצה להבין את זה. יכול, כל חלום יש בו, אתה לא חולם על שיח שושנים עם ראש של חתול מנגן כינור. אתה חולם על דברים שהם מעשיים, שהם אפילו שאתה מצרף כל מיני דברים, אבל אתה חולם על דברים שקורים. יש מי יש. רק זה יפה בתור, אתה יכול לכתוב על זה ספר, אבל זה לא קיים. ודאי שהיהודי הזה הוא מלא כישרונות ומלא כוחות, מלא הכל, אבל זה עדיין לא... הוא עדיין לא במקום הנכון. בסדר, השם אוהב אותו. השם שלח לו את זה בתור סטארטר. זה הסטארטר שלו. אבל אי אפשר, אם אין לך דלק ואתה נוסע על הסטארטר, הבטריה נגמרת ואז אתה תקוע לגמרי. לנסוע צריך על דלק, לא על הסטארטר, זה ברור? והוא נוסע על הסטארטר. אז מישהו באיזשהו שלב, עם יהודי כזה אתה גם לא תפתח ספר כזה, באיזשהו שלב צריך להסביר לבן אדם את האמת, מאיפה זה מתחיל. בשביל זה התורה לא מתחילה משוב ובנים שובבים, התורה מתחילה מבראשית ברא אלוקים. למה התורה מתחילה מבראשית ברא אלוקים? כדי שבן אדם ידע את גדולת השם, זה האלף בית הראשון, בן אדם צריך לדעת שהשם ברא אותו ובורא אותו,
שהשם מבקש ממנו משהו, אז לא לשמוע בקולו זה להיות כפוי טובה. וכן לשמוע בקולו זה הדבר המובן מאליו הכי בסיסי שיכול להיות. שאין בזה שום ספק. זה מתחיל בראשית ברא אלוקים. עכשיו אני יודע שלא שמעתי בקולו, אז יש לי לאן לחזור. אני יודע שקודם כל אני לא רוצה להיות כפוי טובה. זה אפשר לה, זה אותו דבר במילים אחרות. שהם אומרים לי שעל ידי זה יש לקדוש ברוך הוא נחת רוח, אני מקבל את זה, לקדוש ברוך הוא יש נחת רוח, שהבנים שלו הם לא כפויי טובה. אבל אני לא מערבב את זה עם הנחת רוח שלי, אני עשיתי נחת רוח לקדוש ברוך הוא. זה שני עולמות שונים. זה עולם של מקיף, זה עולם של פנימי, המקיף הוא מתבלבל. וזה מחלה שצריך לרפות אותה. אבל אפשר. הרב, יש משהו אבל בדבריך המועטים, שהבן אדם יכול יותר מדי להתכנס לתוך עצמו, ואז הוא כאילו, הוא עם הדבריך המועטים שלו, אבל... אבל זה חלק מהדברים המועטים, זה לחייך לשני, ולשאול אותו איך הוא מרגיש. זה חלק מהדברים המועטים. זה לא צריך להיות בשביל זה נשמה כללית, בשביל... לא, אבל אם הוא עכשיו, כאילו, מנותק ממה שקורה עם עם ישראל, הוא לא מעניין אותו עכשיו. אם לא מעניין אותו, אז הוא מפשט. לא, אבל מה יש לי לעשות שם? עכשיו מדברים על עם ישראל, שיש רפורמה בקשרות. לא משנה, אין לך מה לעשות, אז תתפלל. הרי כל התפילה, חז"ל, הוא מתפלל בכוונה יהודי, אז חז"ל תקנו לנו את תפילת עמידה בלשון רבים. בפסוק כתוב, רפאני השם ורפא או שאני ויבשע כי תהילתי אתה. למה שינו את הפסוק? למה סגלנו את התפילה בלשון רבי? יש עוד סיבות, יש עוד תירוצים על זה. בפשטות, יהודי צריך להתפלל. הגמרא אומרת במסכת ברכות את תפילת הדרך בלשון יחיד. ואחרי זה היא אומרת, אשתא דאמר, לא זוכר מי זה היה רב או מישהו, שלעולם יכלול אדם עצמו עם הציבור. אז צריך להגיד את הכל בלשון רבים, בשביל זה אנחנו אומרים תפילת הדרך. אז הדבריך המועטים, אז אני אתפלל למשפחה שלי, ועל החבורה שאני לומד איתה ומתפלל איתה, אבל מה לי ועכשיו למה שקורה, בממשלה, ברפורמת קשרות, ועם ישראל. מה שקורה שם זה לא משנה, באמת מה שקורה שם זה לא חשוב הרבה. אין לי נגיע לזה מצד העבודה שלי. זה לא, מה שקורה שם זה לא נוגע, אבל אתה צריך להבין שזה האחים שלך. הם מדברים שטויות, אתה לא חייב לדעת מה הם מדברים. אתה לא חייב לדעת מה הם עושים. יש לך ידיעה שהם נמצאים במצב לא סימפטי. זה אתה בטוח. אז יש לך פתח להתפלל אליהם. הרב עדין שטיינזל סיפר סיפור, שהיה פעם בן אדם, הוא סיפר את זה לחבר'ה, הוא ישב עם התלמידים שלו, ישב במקום, מי שמכיר את ירושלים, יש מקום שיש רחוב שנקרא גרשון הגרון. הוא מחבר שני רחובות ראשיים, הוא מחבר את קרן היסוד עם דוד המלך. רחוב ארוך כזה, ויש שם סמטה שנקראת סמטת המערביים. סמטת המוגרבים, קראו לזה פעם. ועל שם יהודים שעלו ממרוקו. ושם היה חצר גדולה, הוא ישב עם חבר'ה שם, היה שם איזה מבנה כזה קטן בחצר. המשרד שלו גם היה שם במבנה אחר. ישב עם חבר'ה, ובמבנה סמוך היה פאב. וחבר'ה שתו שם בירה ואולי עוד דברים, והשתוללו וזה. והם ישבו שם ודיברו דיבורים של תורה, אווירת שמיים. באמצע הוא התחיל להגיד, תשמעו, היה פעם סיפור שיהודי איבד את התחושה ברגליים. הרגליים לא שדרו לו תחושה למוח. הוא לא הרגיש שהן רטובות, הן כואבות. כפות הרגליים שלו לא היו קשורות למערכת העצבים. הוא יכל להזיז אותם, הוא יכל ללכת, אבל בלי הרגישה. הוא הגיע הביתה פעם בחורף, הוא הלך את הדרך בגשם, עם נעליים, עם גרביים, והגרביים שלו התרטבו. הוא הגיע הביתה, הוא הדליק תנור ספירלה קטן, הוא הרים רגל על רגל, הוא התיישב עם הרגל מול הספירלה, שהרגל תייבש לו את הגרב, איך שהגרב לבושה עליו. והוא שכח מזה, הוא לקח איזה ספר וקרא, פתאום הוא הרגיש ריח של בשר חרוך. הוא חטף קביעה, היה צריך ללכת לבית חולים, אבל הוא לא הרגיש.
ואז כשהוא סיפר את הסיפור הזה, הוא הסתכל על החבר'ה ואמר, אלה ששם בפאב זה הרגליים שלנו, רק אנחנו לא מרגישים. אתה מבין? אז אם באים, הוא היה יהודי שלא היה שומע חדשות וקורא עיתונות, ואני יכול להעיד עליו. הוא לא היה בכלל בתחום הזה, זה לא עניין אותו. הוא היה צוחק על זה. אבל זה היה אכפת לו. זה היה ההסתכלות שלו, הוא היה אדם אמיתי. הוא לא אמר את זה כדי לדרוש דרשות. זה היה אכפת לו. והוא התכוון לכוון את החבר'ה לאיכשהו... לא יודע איך מתחילים לתקשר עם יהודים כאלה, אבל יש איזה דרך. הוא רצה שיהיה להם איזה... אבל על כל פנים, אז ודאי ש... קודם כל צריך להתפלל על עצמנו שכן נרגיש. אבל אחרי ככלות הכל, לפחות את התפילות שחזל תקנו, לפחות. אז באמת לכלול את כל ישראל, אנחנו אומרים לפני התפילה, מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, דרך אגב, בקיצור שולחן ערוך, זה דבר שאנשים לא שמים לב אליו. כתוב שלפני כל תפילה, שיגידו הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, לפני כל תפילה. כתוב הלכה בקיצור שולחן ערוך, אף אחד לא חולק על זה. אנחנו לא עושים את זה. אנחנו לא עושים את זה בדיבור, לא עושים את זה במחשבה. אבל זה התפקיד שלנו. הרב? כן. מה המקור של זה? הרב גנצפריד אמר את זה, אבל מה? המקור של להגיד ואהבת לרעך כמוך לפני התפילה, זה מכתבי אריזה, אני חושב. אני לא זוכר כרגע. צריך להסתכל בספרים שבאחרונים שמביאים את זה. אלה שיש להם מקורות למטה. צריך להסתכל. לא יכול להיות כתוב דבר כזה, בכף החיים צריך להסתכל. בכף החיים על שולחן ערוך, שם הוא מביא את המקור, אתה אומר. הדלק של אותו יהודי, זה עצם זה שהוא לא יקפוא איתו, זה הדלק שלו במה. זה אותו דבר, הרצון לא להיות כפוא איתו, הוא על כל פנים, הוא נותן כיוון נכון. הרצון להיות משהו, זה כיוון מזויף. זה טוב בתור סטארטר, אמרתי. זה טוב בתור לעולם יעסוק אדם בתורה מצוות שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. אם הוא יודע שמתוך זה יבוא לשמה ואת זה מה שהוא רוצה, אז זה טוב. אבל אם הוא רק שם, אז היה סיפור, היה עוד סיפור, היה בחברון היה סיפור. שמעתי את זה מאחד מהצאצאים של היהודים החברונים. היה רב שמעון מנשה חייקין, הוא היה יהודי זקן, הוא כבר היה בן 100 אז, והיה לו חבר צעיר לימים, בן 70, שהוא היה ראש ישיבה, שם קראו לזה ישיבת סלובודקה, היום קראו לזה ישיבת חברון, שזה עבר מחברון לירושלים, זה הפך להיות ישיבת חברון. אז הגיע מסלובודקה לחברון, רב שמעון מנשה חייקין היה חסיד של אדמו"ר האמצעי. והם היו ידידים, הם דיברו ביניהם בעבודת השם וזה. אז יום אחד אמר הראש ישיבה, המשגיח בישיבה שם, הבחור הצעיר בן ה-70, הוא אמר שאני כל כך הרבה שנים מנסה לעבוד ולהתקרב וזה, ואני עדיין כלום. אז אמר לו רב שמעון מנשה, אני יותר שנים ממך מנסה להיות כלום ואני עדיין משהו. יכול להיות ששניהם התכוונו לאותו דבר וכל אחד ישתמש בביטוי אחר. אבל זה לא משנה, הדיבור לא משנה, אבל הנקודה היא שיהודי, עיקר הנושא של עבודת השם זה שזה יהיה למען שמו באהבה. כמו שאצל השם... אני אגיד לך מה אני שואל. בדרך כלל אדם יכול לעבוד, ולפעמים יש איזה פידבק שאתה מקבל, אתה יכול לקבל את זה, אחרי הרבה זמן ממש מרגישים את זה. שהפידבק הזה כל כך משמח אותך, שאתה אומר, יש פה משהו, זה נותן לך. אז כל הפידבק זה רק סטארטר, זה רק דלק, זהו. לא, הפידבק הזה הוא טוב למצב שאני עדיין מסופק אם יש פה משהו. אם אני כבר לגמרי בטוח שיש פה, תחשוב על זה שאחרי כל כך הרבה שנים שאתה יהודה, אז בא מישהו אחר, מסתכל עליך ואומר, אתה באמת יהודה. לא עושה לך משהו, לא עושה לך כלום. אין, לא היה לך ספק שאתה יהודה. זה לא מוסיף כלום. אם בן אדם באמת סגור על הנקודה הזאת של אני נבראתי
לשמש את קוני, הוא לא צריך שיגידו לו שום דבר מיוחד, לא צריך שום דבר, לא לספר לו שבשמיים מעריכים אותו ולא בארץ מעריכים אותו. איך כתוב ברמב״ם? תסתכל בהלכות תשובה, עושה האמת מפני שהוא האמת. בסוף הכבוד לבוא. יש לנו אמונה שבסוף בן אדם מקבל שכר והכל, אבל זה לא הדלק שלנו. הדלק שלנו זה, הדלק יכול להיות בינתיים. לעולם ילמד תורה ויקיים מצוות שלא לשמה, שבתוך שלא לשמה יבוא לשמה. זה לא כמו שני מבוגרים שמדברים אחרי הגב של הילד, אומרים לו יאללה תביא לו מסטיק, עוד יגדל צדיק כשהוא יהיה גדול. זה לא פשט. פשט הוא שאומרים לבן אדם, אומרים לילד, עכשיו אתה לומד בשביל מסטיק כדי שלא תישאר בור ועם הארץ. אבל בתורה הזאת שאתה לומד עכשיו בשביל המסטיק, היא תשכנע אותך שיבוא יום שתרצה ללמוד תורה בשביל התורה, לא בשביל המסטיק. אומרים את זה לילד. זה חלק מהחינוך שלו. כל המושג של חינוך זה לגלות את מה שכבר קיים. קיים בילד נשמה חלק אלוקה. זה נכון. פה בפנים יש מישהו שמה שהכי הרבה אכפת לו זה שרצון השם יהיה. כל היתר לא מעניין אותו. וזה יכול להדליק? מותר שזה ידליק דבר כזה? מה? שאתה אומר, אני לא נבראתי לשמש תקונים, וזה מדליק אותי. זה בסדר? או שאני ב... זה בסדר גמור. זה מדליק אותי שאני רוצה לעשות בשבילו. זה בסדר גמור, אבל... או שזה לא אמין, משהו לא אמין שם? זה אמיתי. אפשר לפרש את זה... יש לפרשו בבית פנים, תבין אותי. יש לפרשו שאם אני נבראתי לשמש את קוני, אז אני, איך אומרים, אני לא יודע איך אומרים את זה בעברית, את המילה הזאת, זה כזה מין, אני מלא התפעלות מעצמי. וואי, תראו איזה יופי אני, אתם יודעים מי אני? אני נבראתי לשמש את קוני. נכון שלא זה הפשט. כל אחד מבין שזה לא זה. אז אם זה לא זה, אז זה נקי לגמרי. הבעיה היא שהרבה פעמים בתודעה זה לא זה, אבל פה מאחורה יש שם את הנקודה הזאת. אז על זה צריך להתפלל. אין עצה אחרת. צריך פשוט להתפלל להשם. יש את התפילה שחיבר אחידה על ההקפה הרביעית. מי זכה להגיד את התפילות של אחידה בשמחת תורה? מי אמר? מי אמר את התפילות של אחידה? העיר רצון? העיר רצון, לא בסוף, לא האחרון, לא אחרי כל הקפה. לא, בכל הקפה. בסוף כל הקפה. זה כתוב בספרים. אז מי שזוכה, אז תסתכלו במילים עוד פעם של ההקפה האמיתית. ההקפה השלישית. ההקפה השלישית. האמת, כן, זה... תפארת, של תפארת, לא של נצח. ההקפה השלישית. יש פה איזה סידור כזה של... איזה סידור זה? יש את זה פה. יש את זה פה. זה נס גדול. אה? לא, אנחנו כולנו אומרים את זה פה, אז... יש את זה פה. זה יוסף. השלישי, נכון? זה? הנה. ותהיה כל מגמתנו לבקש האמת. זה הנקודה, זה לפני זה ואחרי זה, הוא אומר, תזכנו להיות מעבדיך, הנאמר עליהם ישראל, אשר בך את פער, ותזכנו לעסוק בתורתך הקדושה, תורת אמת, ותהיה כל מגמתנו לבקש האמת, ותחננו למען דעת אמיתות דיני התורה, ותזכנו להתרחק מהשקר והכזב, וכל פינות שנפנה יהיו על דבר אמת, כל פינות שנפנה יהיו על דבר אמת. בקשה מיוחדת, הרבי פנחס מקוריץ, היה אומר שיהודי צריך כל יום להתפלל, איך ככה אמר? נחני בדרך אמת. ככה שמעתי מאבא שלי שהייתי ילד קטן. שזה צריך להתפלל כל יום, לא משנה, תשעה באב, יום כיפור, שמחת תורה, פורים, לא משנה, באיזה... כל יום יהודי צריך להתפלל, מה שהוא עושה, אבל שזה יהיה באמת, שזה יהיה מבוסס על אמת. אם זה מבוסס על אמת, מה שצומח מזה, זה משהו מאוזן, זה לא משהו עם קצוות, הוא לא פתאום מתלהב ורוצה לעזוב את הגוף, ופתאום משאיר את המשפחה שלו רעבים והולך לזה. זוכר, היה שם החיים. אני לא זוכר מי סיפר את זה. היה רב ניסן בצרפת, זה ודאי עליו שמעת.
אז הם פעם נפגשו במצב כזה, היה... רב ניסן היה קם... היו ביחד אחרי השואה בצרפת. הם היו ברוסיה ביחד. ברוסיה הם היו ביחד. רב ניסן היה עוסק בעבודת השם כל היום, היה קם באמצע הלילה. עד עלות השחר הוא היה הולך מקיר לקיר ולומד בעל פה, כי לא היה לו כסף לקנות נר. והקירות נטפו קרח, זה היה בחורף. והבני בית שלו היו מכוסים עם שמחות קרועות. ושלום החיים הגיע פתאום, הוא הגיע באמצע הלילה, הוא הגיע ל... הוא ראה אותו ככה, אז הוא נתן לו על הראש. אמר לו, מחר בבוקר, שם מי שלא עבד, לא יכל לחיות, לא היה מקבל לחם. אמר לו, מחר בבוקר אתה מחפש עבודה, ואתה מתחיל לפרנס את המשפחה שלך. אתה לא ממשיך להיות ככה. מעשה שהיה. מה? היה לי סיפור ש... יש לי סיפור על איזה... אני לא זוכר מי זה, אישי סיפרה לי זה גם כן. על צדיק שקנה את רוב, שהיה לו תפילין. מחר תפילין קנה את רוב, אשתו פסלה את האתרוב בסוף. ואשתי אמרה לי, איך הוא לא קנה להם אוכל. כן, כן. איך זה מסתדר? כן. בכלל כל הסיפור מצדיקים, איך זה מסתדר הדבר הזה? אוקיי, אז כל הסיפורים, סיפורים, לא מר ברבה שחתום על הסיפורים האלה, זה קודם כל. אבל בתכליס, השאלה שלה היא צודקת. השאלה שלה היא צודקת. לגמרי. השאלה שלה היא צודקת. הקדוש ברוך הוא ברא את הבן אדם שעשה את רצון השם, לא שעשה את רצון עצמו. אם בן אדם עובד את עצמו, הוא לא עובד את השם. לא צריך להיבהל להגיד את זה, זה לא... כאילו, רוצים לעורר אנשים, אז עושים להם כל מיני כאלה. אבל זה לא הדרך. זה לא נכון. רב, העבודה עם האמת, זה לפי דרגות. אני הכי אמיתי שלי, אני גם, אני לא יודע, בסוף אני נוגע, אני... תשמע... אולי זה שיעור שלם או שלושה, רק למעשה, איך עושים את זה, מה זה? לא, לא, לא. עוד פעם, לא מדובר פה על להגיד אמת ולא לשקר. זה, כל אחד מתמודד עם זה. כל אחד עם העניינים שלו, בן אדם תופס את עצמו בשקר, יכול לקנוס את עצמו ב-200 שקל ועד... או לשרוף 200 שקל, זה עובד עוד יותר. זה עובד לגמרי. לתת לצדקה, אז הוא מרמה את עצמו שהוא נתן צדקה, אז הוא משקר הרבה כדי לתת הרבה צדקה. אם כל שקר הוא כביכול מרוויח, אז... אבל אם הוא ישרוף 200 שקל, אז הוא לא ישקר יותר. כי התאוות ממון לא תיתן לו לשקר. יש פטנטים, לא על זה מדובר. מדובר הבן אדם שה... הבסיס שלו יהיה בסיס אמיתי. האמת האמיתית זה השם יתברך. זה האמת. כתוב בתנ״ך, ימים רבים לישראל ללא אלוקי אמת. למה לא כתוב ללא אלוקים? כי אלוקים יהיה להם. הם עובדים אלוקים, אבל האלוקים לא מופיע אצלהם בלב באותו קשר חזק, כמו נגיד, כמו הילדים שלהם. קשר בין אבא לבן זה דבר אמיתי. אם הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא כמו קשר בין בן לאבא או כמו אבא לבן, זה נקרא אלוקי אמת. עכשיו כל אחד לפי כמה שהוא זוכה. אם בן אדם זוכה יותר, אז הקשר שלו יותר חזק. אצל כל אחד זה האמת שלו. וזה לוקח זמן. אבל לא שהוא אומר על שקר שזה אמת, והוא אומר זה האמת שלי. זה לא שייך. זה לא נכון. הוא יכול פשוט לעשות דבר פשוט, מה יהיה אם כולם יעשו ככה, אם גם לי יעשו ככה. ישקרו אותי ויגידו שזה האמת שלהם, אני רוצה? אף אחד לא רוצה להיות במשבצת הזאת. עוד שאלה קטנה, עליו ש... מה השעה? אז רגע, אז לכן אני... מה השעה? שבע. שבע? כן. אוקיי. אני שואל את השאלה הזאת בשם עצמי, אני מתאר לעצמי שאולי יש עוד איזה יהודי פה ששואל את השאלה הזאת. אני חוזר שנייה על חביתה, כי זה דבר שמחזיר. מה זה? מה? חוזר לשאלת החביתה שאני חוזר. אני רוצה רק לסכם את זה לעצמי. זאת אומרת, אם ליהודי היה איזה נקודה שהוא הגיע לנקודת אמת, אלוקי אמת, היה לו איזו התקשרות אמיתית,
ולמוחד בבוקר הוא התעורר, והוא אכל את החביתה הזאת. בסדר. זה יקרה אם איתה למפרע שהוא בצרות. לא, לא, מה פתאום, זה לא קשור. או שזה עוד עניין שצריך לעבוד... זה לא קשור, זה כמו שאתה שם גרעין, אתה שם גרעין של עץ באדמה, ומחר בבוקר אתה מגיע, אתה משקה אותו, ואתה רואה שהוא עוד לא נבט. אז אתה מפסיק להשקות אותו? זה לוקח זמן, הדברים האלה לוקחים זמן. ממתי שבן אדם באמת מתחבר, עד מתי שזה משפיע על המחשבות שלו ועל הדיבורים שלו, זה לוקח זמן. להפך, הדברים השקריים, הם משפיעים מיד ומתפוגגים מיד. עשב בר, עשב מזיק, אחרי יום הוא נובט ואחרי שבוע הוא כזה גבוה, להישמדם עדי עד, בפרוח ישעים כמו עשב, ואין ממנו תועלת ואין ממנו כלום. ודבר אמיתי, עגל גודל יותר מהר מילד. אבל זה לא החזיק יום. זה לא אמיתי כי זה לא החזיק יום. מה זה? לפי מה שאתה אומר, הווידה שהיה לו יום לפני זה לא החזיקה כמה שעות. מה? מה שהיא לא החזיקה? פגש את השמרה או פגש איזה יהודיר? הוא לא חיבר את הנקודה הזאת עם החיים המעשיים. הוא לא עשה את החיבור. הוא לא עשה את הזיקה, הוא לא עשה את הלינקייץ'. איך אומרים, לא למד תורה כ"ב, כתוב שם שצריך לחבר, לספר לגוף את ההשגות של הנפש. אם היה בשעת מעשה, הוא היה אומר, so what? איך אומרים, אילה זאת ובהתאם לכך. אז, כן, אז אם היה הולך עם זה עוד משהו והיה מתרגם את זה לשפת המעשה, יכול להיות שהוא גם היה נכשל. אבל אז עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, מי שעקשן הוא בסוף מצליח. אין מה לעשות. יש לי הרבה סיפורים על זה, אבל בוא תניח לזה כרגע, זה לא חשוב. הבן אדם עושה חשבון נפש, נוקב, ועם עבודה אמיתית לגמרי. למחרת הוא שוכח שעשה חשבון נפש בכלל. לא שהוא שוכח מה המסקנה שלו. שוכח בכלל שהוא חשב על מחשבות כאלה. וזה לוקח עוד יום. אחרי חודש, אם הוא לא מפסיק, אז הוא נזכר שעשה חשבון נפש. ואחרי עוד חודש הוא מתחיל לקיים מה שהוא החליט. אבל אחר כך הוא כבר החזיק את זה לעולם ועד. אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. אם הוא מראש מוותר, הוא אומר, זה לא אמיתי, זה לא זה. אבל היסודות צריכים להיות אמיתיים. האם זה בא בגלל שהוא רוצה להיות אישיות חשובה? אפילו אם זה תת-הכרתי, זה לא מחזיק מים. כי אישיות חשובה אף פעם הוא לא יהיה. היה לי חבר שהראש ישיבה נתן לו ללמוד חברותה עם בחור שהגיע מהטכניון. והם למדו טוב. והחבר הזה מצא פתק בתוך הגמרא של הבחור מהטכניון. והיה כתוב שם כל מיני הנהגות שהוא כתב לעצמו. והוא סיפר לי את זה, הוא לא סיפר כלום מה היה כתוב שם. רק את השורה הראשונה הוא אמר, אני אספר לך. מה היה כתוב בשורה הראשונה? היה כתוב, אל תתפעל ממה שהזולת חושב אודותיך, כי הזולת איננו חושב. נקודה. לא כתוב שהוא לא חושב עליך, הוא לא חושב. לא, אין לו על מה לחשוב, כאילו, מה... שאלה, לא יודע אם היא קטנה או זה, אבל אני מרגיש מהשיעורים, הרבה את הנקודה שהרב דיבר עליה בשיעור, כאילו לקחת את מה השם רוצה, לחבר את זה לקחת את מה שהשם רוצה, ולחבר את זה לפרקטיקה לא של החיים. לא רק את מה שהשם רוצה, את השם לחבר לפרקטיקה של החיים. את השם בעצמו. וזה... השגחה פרטית, כל הדברים האלה. כמה שאתה יותר קרוב לנקודה הזאת, אתה יותר באמת, וכמה שאתה רחוק, אתה עוד יש לך עבודה להגיע לאמת. נכון. זה אני מרגיש הרבה מהשיעורים. אני רוצה לשאול, כאילו, אני מרגיש כאילו כל התורה נמצאת פה באיזשהו מקום, כאילו זה כן. איזשהו יסוד. אבל יש עוד הרבה מידות. נכון. יש בעשרה מאמרות נברא עולם. נכון. מה זה... עם כל היתר? כן. אחרי שמגיעים לאמת, אז אפשר להתחיל להתעסק עם זריזות ועם זהירות ועם כל הדברים. אבל אם הכל לא אמת, אז כאילו מה, אתה בונה בלי יסוד. אבל זה חייב להתחיל, זאת אומרת... אתה חייב להגיע לנקודה ואז להתחיל, או שאתה במבט? לא, אבל צריך לדעת איפה לשים את... הרי החשבון הנפש הוא על מידות אחרות, לא דווקא על האמת. רק זה צריך לבוא מנקודה
שהיא אמת. זאת אומרת, למה אני עושה את החשבון? כי אני רוצה לעשות את תחת רוח להשם. לא בגלל שאני רוצה להיות הסבא מנוברדוק. אתה מבין אותי? או שאני רוצה להיות הרמח"ל. אם בגלל זה אני עושה חשבון הנפש, אז זה לא משנה. אני אחשוב על כל המידות ועל הכל, אבל זה שטויות. זה מעשה ילדות. זה כלום. זה כמו המון כסף, כל השטרות מזויפים. אבל כל שטר כזה יושבים בצוהר אחר כך. מה מרוויחים מהכסף הזה?